נציב יום, פנחס בן רחל, רפואה שלמה, במחלה תעבור לקלאוס ובימה שמו וזכרו, ושיזכה לחזור בתשובה שלמה מהרה, אמן. הפלא <אף> ופלא, אות א' חלק ה'. איה, בקדושת מוסף של ראש השנה ויום הכיפורים, בעת אמירת איה מקום כבודו, יגביה מעט את רגליו ויבקש בליבו אחד משלושה דברים, עושר מופלג, בנים צדיקים וחכמים, רוח הקודש. אחד משלושה. ואיי. כך כתוב בנגיד, הוא מצווה בשם הארי, זיכרונו לחיי העולם הבא. לדעות אחרות, יכוון על שלושת הדברים, אך יבקש במחשבתו שייתנו לו רק אחד מהם. והקדוש ברוך הוא בוודאי ייתן לו לכל הפחות אחד מהם. כך מובא בשער הכוונות עניין יום הכיפורים. תרשום את זה שתזכור. לדעות אחרות, אמרנו, יבקש במחשבתו על שלושת הדברים, גם יחד, ולא רק אחד מהם. והקדוש ברוך הוא, בוודאי ייתן לו לכל הפחות אחד מהם. כך מובא בחוכמת חיים, וכן נקטו מקובלים רבים. איזבל, למרות רשעותה הנוראה, השתדלה לשמח חתן וכלה. בשכר זאת, הכלבים לא אכלו את כל אבריה, אלא הותירו את גולגולתה, רגליה וכפות ידיה, שבהם שמחה חתן וכלה. עם הראש קשקשה, ועם הידיים טיפחה לפניהם, ועם הרגליים רקדה לפניהם. ולכן זכתה שנותרו לה איברים אלו. כך מובא בפרקי דרבי אליעזר, פרק י"ז. כל בחשבון מדוקדק. איזה הוא מקומן של זבחים? ישנן משניות שנשארו בידינו בדיוק באותה לשון, כפי שנאמרו מפי השכינה למשה רבנו, ללא שום שינוי. כל משנה שאין בה מחלוקת, כך הייתה מסורה בלשונה בחווייתה. ממשה רבנו עליו השלום. ומטעם זה אמרינן פרק איזה הוא מקומן של זבחים בכל יום. למה? משום שאין שום חולק. כך נמסרה לנו בלשונה ממשה רבנו עליו השלום מפי הגבורה. כך כתב התפארת ישראל בפירושו על מסכת מכות ג' ג' בועז ג'. מסיבה זו, הוא מבאר, נקטה משנה באיזה הוא מקומן לשון קלעים, למרות שבמקדש לא היו קלעים, משום שבימי משה רבנו היו רק קלעים, וכיוון שהיא לא השתנתה כפי שניתנה, אז נשאר הלשון קלעים. איחולים קבלה מאחיה שילוני כי בכל פעם שישראל אחד אומר לחברו, כתיבה וחתימה טובה, החל מט"ו באב, עוד חצי חודש, בעד ראש השנה, נברא מליץ יושר בשבילו ובשביל חברו. ולכן יש להרבות בברכות ואיחולים בימים הנוראים. ככל ברכה וברכה שאחד מברך לחברו מצטרף לטובה ביום הדין. כך מבואר בספרים בטוב ירושלים עמוד, עמוד שו, בפיקודיך השיחה אלול, דברי תורה, מהדורה א', אות ק"ו. וואי, אני הולך לגלות לכם עכשיו סוד. מי יתר יד? אדם שהוא איתר, הדבר בא לידי ביטוי לא רק בידיו שהיד השמאלית חזקה יותר מהיד הימנית, אלא גם בכל שאר האיברים הכפולים, שהאיברים שבצד שמאל חזקים יותר מהאיברים שבצד ימין. כך למשל, חוש הראייה וחוש השמיעה אצל איתר חזקים יותר בצד שמאל מאשר בצד ימין. כך מבואר בספר נר מצווה ותורה אור, הלקות חנוכה. אדם שהוא עיטר יד בגלגולו הקודם הוא היה דובר שקרים. כך אמר רבי נחמן מברסלב גם בואר ביילקוט הפלאות, אות א' ערך איתר יד. מי שנולד איתר, הוא סימן שבגלגול הקודם היה אומר שקר, לכן התאמץ לומר אמת, ולהתרחק משקר, ובזה יתוקן. יש מקומות שכתוב שאיתר זה חצי אדם. חודש אייר, חודש המסוגל במיוחד לרפואה. דבר זה נבחן ומנוסה, שהוא מסוגל לרפואה, להריקה את מן העיפושים בחולשת המראה. דהיינו לנקות תקבה מכל העיפושים שיש בה ומחולשת המראה. הסיבה לכוח הרפואה שנמצא בחודש אייר, והנה כל החולשות והחולאים על פי רוב באים מן המאכלים שאינם לפי מזג האדם. והנה בחודש הזה התחיל המן לרד, לחם אבירים, לחם הנבלע באיברים, ולא היה בה מזה שום חולי ושום מכאוב. נמצא שבחודש הזה נתרפאו כל החולאים. על כן נשאר טבע קיים בחודש הזה, סגולה לרפואה. כל הרפואות שמקורם הצמחים, כוחם רב במיוחד. כשהם נקטפים בזמן החנתה, כך מבואר בליקוטי מוהר"ן רע"ז. כל הרפואות באים מן הארץ, ועל כן, בעת שהארץ נותנת יבולה, שנותנת כוח בכל האילנות והצמחים, דהיינו בזמן החניתה, שהוא בחודש אייר, אזי יש כוח יותר בכל התרופות. כי אז את הארץ בהם כוח. אבל בזמן אחר, אפילו אם ייקחו אותן הרפואות בעצמן, אין להם זה הכוח. אייל, לעולם האייל יחזור למקום בו הוא נולד, גם אם ייקחו למרחקים. הרמב"ן בראשית מ"ט כ"א כותב, בעבר השתמשו עם איילים לשלוח מכתבים. היו לוקחים איילים מארץ הצפון ומגדלים אותם בארץ הדרום, והיו קושרים לקרניהם מכתבים והיו חוזרים חזרה לארץ הצפון. בזה יבואר הפסוק, ואתה אדוני אל תרחק ממני, איילותי לעזרתי חושה. כלומר, כשם שאייל חוזר לבסוף למקומו, גם ממקומות מרוחקים, כך גם אתה, השם, תנהג עמי, ותחזור אליי. לכן אומר, איילותי לעזרתי חושה. כאשר אייל נפצע מחץ שנורה עליו ומחפש עשב שנקרא פולידל ואוכל אותו ומיד החץ מבצבץ ויוצא כך מובא במדרש תלפיות חלק ב' ענף חי וקיים. על פי זה יש פוסקים שכתבו כי מחט שנמצאה בסימפון הגדול שבכבד, כשרה. מטעם דאפשר תאכל הבהמה עשב ידוע לה ופולט מחט. כחיה נזכרת שאוכלת עשב את החץ שבתוכה. כך מובא רבי יוסף קמחי, הובאו דבריו במדרש תלפיות. איילה, רחמה של האיילה צר מאוד. בשעה שהיא קורעת ללדת, הקדוש ברוך הוא מזמין לה נחש שמקישה באותו מקום. ההקשה גורמת להרפיית המקום כדי לאפשר את הלידה. כך מובא במסכת בבא בתרא א'. הגמרא שם מציינת את ההשגחה הפרטית המלווה את האיילה, אלמלא הנחש מקדים רגע אחד, או מאחר רגע אחד מיד מתה. כמו כן, האיילה נחשבת לחסידה שבחיות, כשהחיות צמאות, הן באות לאיילה כדי שתתפלל השם שיוריד מטר. כי אייל תערוג על אפיקי מים, והשם שומע לתפילתה. כך מובא במדרש תהילים כ"ב י"ד. כיצד האיילה תנהג אם שני הדברים יקרו בו זמנית? היא קורעת ללדת, וגם החיות מבקשות ממנה על הגשמים. האיילה עוזבת את צערה הפרטי ומבקשת על הגשמים. יותר טוב מאיתנו, לא? גם שמקבלים את תפילותיה וגם שהיא מרחמת על חברותיה. אילם. תשמעו עכשיו פטנט עולמי. אדם שבאופן פתאומי נהיה אילם, ילחשו באוזנו הימנית בבוקר ובערב במשך שלושים יום את הפסוק מי כמוך בהלים אדוני מי כמוך נעדר בקודש נורא תהילות עושה פלא ובעזרתו יתברך יראה פלאות כך כתב בעל שפתי צדיקים שמעתם דבר כזה אדם שנהיה אילם באופן פתאומי, לוחשים לו בבוקר ובערב, שלושים יום, את הפסוק, מי כמוך בעלים, אדוני, מי כמוך נעדר בקודש, נורא תהילות עוסף אלה, בעזרת השם יתברך יראה פלאות, כי יש מדרש שאומר, מי כמוך בעלים, מי כמוך בעלמים, השם. והקדוש ברוך הוא רואה את מעשיהם של הרשעים והוא שותק. צריך כוח גדול בשביל זה, בפרט מי שיש לו את כל הכוחות, לעשות להם כרצונו. אילוף. יש שש חיות שאותן לא ניתן לאלף ולתרבט. בהם זאב, אריה, דוב, נמר, ברדלס ונחש. כך כתב הנציב, בבא קמא טו ב. משום כך, הוא כותב, המשנה מנתה רק שש חיות הללו. אז זאת אומרת, לתרבית זה לא לאלף, אלא לתרבית שהם יהפכו להיות ביתיות, מה שנקרא. זה לא ניתן. איש שבת, שמעתם פעם מושג כזה איש שבת? לא תאמינו, הפלא ופלא. את הכינוי הזה קיבל בעל באר מים חיים, הרבי מצ'רנוביץ. כשהיה חוזר מהמקווה ביום שישי, הייתה קומתו מתמרת ועולה ב-30 סנטימטר למשך כל השבת. וגם תואר גופו ופניו היו משתנים ומתייפים, ומכאן שמו בספרי החסידות, איש שבת. איש עטי. האדם שלקח את השעיר לעזאזל למדבר ודחף אותו מן ההר, הוא נקרא בתורה איש עתי היה מת באותה שנה. כך מפורש בתוספות חדשים, יום הפ"ו, משנה ג', פרק ו', משנה ג', בשם המדרש, האיש עתי המשלח את השעיר לעזאזל היה מת באותה שנה. אישון, מסופר פעם נמצא אדם הרוג, ואחד מחכמי ישראל יעץ כיצד למצוא את הרוצח, ביקש יביטו עם זכוכית מגדלת לאישונו של הנרצח, ושם יראו את דמות האדם האחרון שהנרצח הביט בו. זוהי דמותו ותמונתו של הרוצח. עשו כן ותפסו את הרוצח. כך כתבו בעל דברי שאול, בהשמטות לפרשת בלק ובעל בית יהודה, יהודה, בלק כד א'. אכילה, אדם שיש בידו מעט לחם, וכעבור זמן יהיה בידו עוד מעט לחם. כיצד מומלץ לו לאכול? האם להמתין עד שתצטבר בידו כמות שיש בה כדי שביעה, או שמא כל פעם יאכל את המעט שיש בידו? רב חיסדה בשבת ק"מ ממליץ לו בר ברב דלא נפישה לריפתה לא לבצע בצועה. רש"י מפרש לא יאכל עכשיו מעט פת שימצא לו, ולאחר שעה מעט, מפני שאין זו דרך שביעה, אלא יצרף ויאכל יחד. לאדם נדמה, כי לאחר אכילתו הוא שוקל יותר מלפניה, אך אין הדבר כן, אלא אדרבה, לפני האכילה, האדם שוקל יותר מלאחר האכילה. כך כתב השיטה מקובצת ערכין י"ט א', בשם הראש. אדם שאוכל כמויות אינו יכול להיות אדם קדוש. אחידה בספרו שמחת הרגל על אגדה מספר על אדם שרבים נהרו אליו כי חשבו לאדם קדוש. ורבי יוסף קובו ציווה לבודקו כיצד הוא אוכל, ונודע שהוא אוכל הרבה, אמר להם, מקור כוחו אינו מצד הקדושה. רבי אלעזר ברבי שמואל היה אוכל המון, והוא היה קדוש, אבל שם הוא היה עושה תיקונים לפי מה שכתוב. באכילה שלו. מציאות זו, שילדים קטנים מסרבים לאכול, קיימת רק בעם ישראל ולא באומות העולם. כך אמר החפץ חיים, והובאו דבריו בבית יחזקאל, עוד ק"ד. והוא נימק, יצר הרע עושה הכל למנוע מהילדים לאגור כוחות הנצרכים ללימוד התורה. והוא מעוניין שהילדים יהיו חלשים וצנומים ויקשה עליהם לעסוק בתורה. אדם שבשעת אכילתו זוכר שהשם יתברך הוא המאכיל, מובטח לו שיהיה בכוח הלחם והמים שאוכל ושותה, להסיר ממנו כל מיני מחלות. כך כתב רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו פרי צדיק קונטרס את האוכל בענייני האכילה. עד גיל 40 האכילה מועילה לאדם. למעלה מגיל 40 השתייה מועילה לאדם. רמז לדבר, הפסוק ה-40 בתורה ובטוב למאכל. בפסוק 41, הוא בנהר יוצא מעדן להשקות. אז עד 40 זה טוב למאכל, מעל 40 זה טוב להשקות, זה השתייה. להבדיל מהאכילה, שכמות האוכל הממלאת את הקרס היא הגורמת להרגשת השביעה, השתייה אינה כן. הרבייה אינה נגרמת כתוצאה ממילוי הקרס, אלא כתוצאה ממילוי הגרון. כלומר, הלגימות הגדולות והגסות הממלאות את הגרון הן המביאות את הרגשת הרבייה, כך מבואר במסכת סוכה מ"ט ב'. כי שבע אינש חמרה מגרוני שבע. כשאדם מרגיש שבע בשתיית היין, השבע הזה הוא מרגיש מהגרון. אדם שאוכל או שותה וקם ממקומו מיד לאחר מכן, מביא על עצמו חולאים רעים וקשים. לכן, בגמר האכילה או השתייה, ישב במקומו וימתין כשיעור ברכה אחרונה של אותה אכילה או שתייה שאכל ושתה. כיצד? מי שאכל לחם, ישהה במקומו כשיעור זמן של ברכת המזון, אם אכל מיני מזונות, ישהה כשיעור ברכת מעין שלוש, אם שתה מים וכדומה, ישהה במקומו כשיעור ברכת בורא נפשות. כן מבואר במסכת שבת, בדף כט ב חמישה דברים קרובים למיטה יותר מן החיים, באלוהם. אכל ועמד, מיד, קודם ששעה מעט, שתה ועמד. זאת אומרת, מזהירה הגמרא שאדם מסכן את חייו בזה. ובעיר הבן איש חי בשנה א' בהר, אות י"א, ששיעור ההמתנה הוא כשיעור ברכה אחרונה של הדבר שאכל ושתה. אוכלים ושותים בישיבה, לא בעמידה. לא רק מדרך ארץ, גם מחמת הדברים האלה. אכילה גסה, לא רק מאכלים טמאים מטמטמים את ליבו של האדם, כגון נבלות וטרפות, אלא אפילו מאכלים טהורים וכשרים למהדרין, אם הם נאכלים, עד כדי אכילה גסה. גם הם גורמים לטמטום הלב. כך מבואר בספר תורת מעריץ, פרשת בעלותך. זאת אומרת, אכילה גסה זה שאדם מפוצץ. רוב החוליים נגרמים מריבוי אכילה וחוסר התעמלות. סיפר לי עכשיו מאן דהוא שיש לו סוכרת והיה לו A1C 10.9 במקום 5.7 שזה סוכרת כבר חזקה מאוד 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 מסוכת. בלי כדורים, 17 דקות כל בוקר הוא עושה אופניים ואוכל בלי מתיקה. ורק כוסמין, וחלבי, חלבונים ודברים, ירד ל-6.1. הרופא שלו השתגע, לא האמין, בלי כדורים והוא ירד לכך, לא מאמין לו. זהו, זו זה המציאות, הוא סיפר לי את זה אתמול בבר מצווה. רוב החולאים נגרמים מריבוי אכילה ומחוסר התעמלות. כך מבואר בספר שבילי אמונה, הנתיב הרביעי. רוב מה שהתחדש החולי הוא שהתמיד החולה המנוחה ורפיון ההתעמלות, עם ריבוי מאכל ומשתה, וזה כי אלו הדברים ייוולדו מהם מותרות בגוף. אתה לא שורף. אין חילוף חומרים. אז uh, הכל מצטבר, מצטבר, ומביא חולים. כל המרבה באכילה מקצר את חייו. כך מבואר בספר דעת שלום בראשית. האכילה היא סיבת מיתת הטבעיות. וכל המרבה באכילה מקצר ימיו, רחמנא לצלן. כידוע, בחוכמת הרפואה. רופא אחד אמר, בני אדם קוברים קבריהם בשיניהם. הבית קברות נמצא בשיניים. בריבוי האכילה שאדם אוכל, הוא פותח את הבית קברות שלו. הרב הקדוש, רבי פנחס מקוריץ, אמר, מיעוט אכילה טוב לאריכות ימים, לכן אוכלי המן במדבר לא מתו מיתה טבעית, ובזה ניחה תמיהת הרמב"ן שתמה איך לא מת מישראל, עיין שם, ובזה מיושב, כי הם אכלו אוכל שלא היה מצטבר. כן? מתברך במעיים ולא מצטבר כמו האכילה הגסה שאוכלים אנשים. אכילה מופרזת לאחר רעב, מסוכנת ביותר, וגורמת למחלות חשוכות מרפא. כך מבואר בספורנו בראשית מ"ז י"ז. אמרו חכמינו, זיכרונם רכה, המרעים עצמו, בשני רעבון, בשנים של רעבון, ניצול ממיתה משונה. וכבר אמרו חכמי הרפואה שהשבע אחר הרעב גורם חולי הממית. לאחר שאדם סיים סעודתו, אל יאכל יותר, מכיוון שהתומכה נסתמת, הקיבה. כן, מבואר בבאר היטב, אור החיים סימן רש צדיק א', כל זמן שהאכילה, האצטומחה, פתוחה. כל זמן האכילה, האצטומחה, פתוחה. מה שאין כן, אחר הסעודה היא נסתמת, ולא יכול לאכול אחר כך, אלא אכילה גסה, שהיא גורמת כבר נזקים קשים. אכילת הבשר. אחת הסיבות העיקריות שלפני המבול האריכו ימים וגילה הגיע למאות שנים משום שלא אכלו בשר, שהרי באותה תקופה הייתה אסורה אכילת בשר ולא הותרה אלא לאחר המבול. כך מובא בילקוט מעם לועז בראשית חלק א' עמוד ק"ט. כל זה מובא בשם הרמב״ם. זו גם כוונת חכמים, זיכרונם לברכה. אומר הרשבץ במגן אבות, מרבה בשר מרבה רימה, כי האוכל בשר מזרז מיתתו. אלדד ומדד. אלדד ומדד היו אחי משה ואהרון. יש אומרים שהם היו אחים מהם יוכבת בת לוי, לאחר שאמרם גרשה, היא נישאה לאליצפן בן פרנח, ומזיווג זה נולדו אלדד ומדד. לעומתם סוברים אחרים, כי אלדד ומדד היו אחי משה ואהרון. מן האב, לאחר שעמרם גרש את יוכבד, הוא נשא אישה אחרת וממנה נולדו לו אלדד ומדד. כך מבואר בדעת זקנים. צריך ליישב איך החזיר עמרם את יוכבד לאחר מכן, וצריך ליישב איך עמרם נשא אחרת, אם הוא התגרש בגלל הגזרה אליהו הנביא, מכונה בעל אדרת שיער, משום שמלבושו היה עשוי משיער של חיות. מדוע? אליהו חשש משעטנז, ואם ילבש בגד צמר, קיים חשש שיתערבו בו חוטי פשתן, ואם ילבש בגד פשתן, אולי יתערבו בו חוטי צמר. לכן, להסיר חשש ספק של איסור, קיבל אליהו על עצמו שכל מלבושיו יהיו רק משיער חיות. כך כתב החתם סופר. הרוצה לקבל ברכתו של אליהו הנביא, זאת יעשה. בטרם עריכת הברית, ישב על הכיסא שעליו תערך הברית, הוא הכיסא המוכן לאליהו הנביא, שהרך הנימול בידיו, ולאחר מכן יניח עליו את הרך הנימול. כך כתב הרעה מלוניל בספר אורחות חיים, הלקות מילה, בשם רבנו ניסים גאון. הגידו לי זקנים שבדור, שביום שהכניסני אבי מורי לברית, נכנס לבית הכנסת ואני בידו, והתיישב שעה אחת על כיסא המוכן לאליהו, ואחר כך עמד והושיבני על הכיסא. אמר להם, קיבלתי מזקנים הקדמונים, שזה הכיסא מוכן לאליהו, והוא מלאך הברית, וישבתי עליו עם הילד, אולי יברכהו לי. והנה באמת מצאתי חוכמה בברכתו. אליעזר, עבד אברהם, היה כה ענק עד שרק קרסולו בלבד היה באורך עשר אמות. במסכת סופרים א' א', מסופר כי פעם אחת גער אברהם ואליעזר עבדו וכתוצאה מהגערה נפלה שינו של אליעזר את השן שנפלה נטל אברהם ועשה ממנה מיתה עליה ישן כל ימי חייו בספר פצ'גנה הכתב, פרק ט"ו הוכיח המחבר מעובדה זו כי אבריו של עבד כנעני שייכים לאדונו גם אם הם אינם מחוברים לגופו. שהרי אברהם השתמש בשן אחרי שנפלה למיתו. אלישע בן אבויה. במה זכה אלישע בן אבויה? שיזכר שמו בפרקי אבות, יחד עם תנאים קדושי העליון, הרי בסוף הוא פקר ונקרא אלישע אחר, בעל מלאכת שלמה. באבות, פרק ד', משנה כ', כותב בשם הגאונים, כי אלישע בן אבויה זכה לכך, בשכר שמנע את ריבי מאיר לעבור את תחום שבת. כידוע, וזה אחרי שהוא פקר. אלכסנדר מוקדון, כשלחם עם שונאיו, התבונן וראה שחילותיו נופלים כמו זבובים, מפני ששונאיו העמידו חיות רעות עם ארס בעיניהם מסביב לחומה. וכשהחיות האלה הביטו על חיילי אלכסנדר מוקדון, היו יורות ערש מתוך עיניהם, והורגות החיילים. מה עשה? לקח מראות בעמידן, מול החיות הללו, וכשהיו החיות מביטות, ראו את עצמן ומתו מכוח ראיית עצמן. כך מובא בדרשות אבן שועב פרשת בלק. אלמנה, אדם שנפטר אינו עולה למקומו הראוי לו בעולם העליון עד אשר תנשא אלמנתו. כך כתב בעל בני יששכר באדר מ"ב א"ד. בשם הרב הקדוש מהרב, זיכרונו לחיי העולם הבא, נפש הנפטר, אין לה לא עלייה כל כך למחוז חפצו עד שתינשא אלמנתו, אם היא ראויה לכך עדיין. אמור, עונש המענה אלמנה ויתום, באי בן עזרא, שמות כ"ב כף, כ"ף, מבואר, שגם מי שרואה אדם שמענה אלמנה הוא יתום ואינו עוזרם, נחשב גם הוא כמענה אלמנה ויתום. ואחר שנאמר בפסוק, אלמנה ויתום לא תענון, לשון רבים, אמר אם ענו תענה, בלשון יחיד, כי כל רואה אדם שהוא מענה יתום באלמנה ולא יעזרם, גם הוא יחשב מענה. אמונה. אין יהודי אחד בכל העולם כולו, בכל מצב רוחני שהוא, שיקפור בבורא עולם, בזאת אף אם ייסרוהו ייסורי תופת. כל זאת בתנאי שהוא יבין שרוצים להעבירו על דעת אבל אם יפתוהו בלשון חלקלקות, שכדאי לו לשקר באמונתו, ייתכן שיימשך אחריהם ויכפור. כך כתב על דברי שאול מגילת אסתר. כבר נודע, כי היהודי לא ישקר באמונתו אפילו אם יייסרוהו בעקרבים, יעמוד באמונתו חזק, אך זהו כל עוד יבין כי גזרה היא להעבירו. אבל אם בחלקות ישית למו, אז יימשך כשור לטבח ולא ירגיש. אמונתו של אדם תלויה רבות בפיו. אדם שמרבה לדבר דברי אמונה, יבוא לידי אמונה, שנאמר, האמנתי כי אדבר. וכן הוא אומר, הודיע אמונתך בפי. ללמדך, האמונה תלויה בפה. גם הכפירה והאפיקורסות תלויים בפה. אדם שמדבר דברי כפירה, אפילו אם אינו מאמין בהם, ואפילו מתלוצץ עליהם, וכל המטרה לשלול אותם, אמונתו עלולה להיפגם בעתיד. כך מובא בדרשות האשכול, פרק ד'. ובליקוטי מוהרנטיניאנה, אות מ"ד. בכוח ברכת המינים, הנאמרת בכוונה רבה, ומתוך התבוננות בתוכן הברכה, לבטל מעל עצמו מחשבות והרהורים רעים באמונה. המוראים, בכל מסכת בש"ס, יש שם שם של אמורה אחד שהוא מופיע רק באותה מסכת. כך אמר הגאון הרב חיים קניאבסקי מנוחתו עדן. שמעתם? בכל מסכת יש שם של אמורה אחד שמופיע בכל השס רק במסכת הזאת. אמזונה, פירוש נשים לוחמות. בימי רעו בן פלג, כמו שמופיע בראשית י"א י"ח, קמה ממלכה של נשים שבעליהן נהרגו במלחמות, אותן נשים יצאו למלחמות רבות וניצחו בכולן. ובעודן קטנות, היו שורפים להם שד ימין כדי להקל עליהם לבישת כלי הנשק. כך מבואר בסדר הדורות אלף השני, אלף תת שפס, נקראות אמזונה, אמזונות. זה ידוע, מפורסם. יש גם כאלה שנמצאות ברוסיה, שהן גם אלמנות של אלה שנהרגו, שמה קוראים להם האלמנות השחורות, והן נלחמות והן מצליחות יותר מגברים משהו מפחיד. והן עושות חבלות ומתפוצצות ועושות נזקים, חבל הזמן. אמת, אדם שנזהר מלדבר שקר, מובטח לו שאפילו אם יהיה חולה, לא ייפול למשכב. אלא יקום בריא. כבר אמרנו את הקטעים האלה, נזכור אותם. כך מבואר בספר מדרש פנחס לרבי פנחס מקוריץ. אדם שכל דיבוריו ומחשבותיו הם אמת, כל שידבר או יחשוב, הכל יתקיים. אפילו אם אמר או חשב בלי מתכוון. כך כתב בעל ספר חסידים, סימן ממזן. אדם. שמקפיד לא להוציא דבר שקר מפיו לעולם, לא יגנב ממנו מאומה. כך כתב רבי פנחס מקוריץ בספרו עם רבי פנחס, עוד רמג. מי שאינו משקר, אין נגנב ממנו שום דבר. עד כאן, המשך יבוא.